שלום לכם ילדים יקרים, שמואל בייז, פרק ג' ואנחנו עכשיו בפרק הזה, אם אנחנו חשבנו שהולכים לישון בשקט, בכלל לא. עכשיו אנחנו נלמד כמה שהמלחמה בין המשפחה של שאול, הבית של שאול, ובין הבית של דוד המלך שעדיין היה מלך על יהודה, איך המלחמה הייתה שם ביניהם, מלחמה קשה מאוד, כמו שאנחנו נלמד עכשיו. ותהי המלחמה ארוכות בין בית שאול ובין בית דוד. המלחמה הייתה ארוכה מאוד. ודוד הולך וחוזק, דוד הולך ומתחזק, המשפחה שלו, הקבוצה שלו, המחנה שלו, הולכים וגדלים, זה הולך, המחנה הולך, זה נהיה יותר גדול ויותר גדול. ובית שאול והמחנה של שאול, יחד עם המלך איש בוישס, הבן שלו, הולכים ודלים. למה? כי זה לא שהם מתים הרבה, אלא הרבה עורקים, הרבה עוברים מהמחנה של דוד, מהמחנה של שאול, למחנה של דוד. ויוולדו לדוד בנים בחברון, ולדוד נולדו בנים, אחרי שהוא גר בחברון, נולדו לו שם בנים, ויהי בחוירוי, הבכור שלו קראו לו אמנון, הוא היה בן לאחינועם הישראלית, הוא היה הבן של אחינועם הישראלית, ומשניהו, והבן השני, כלאוב. האמת היא שכלאוב הזה קראו לו דניאל. השם האמיתי שלו היה דניאל. למה קראו לו כלאוב? כי כמו שהיה אצל יצחק אבינו, היו ליצני הדור אומרים שמאבימלך נתעברה שרה. גם כאן הליצנים של הדור אמרו שדניאל הזה הוא הבן של נבל. באמת, הוא נולד מנבל. הקדוש ברוך הוא הלך וצר ציור פנים שלו של דניאל שהוא ייראה כמו דוד, ואז כולם ראו שהוא נולד מדוד המלך, ולכן קראו לו כלאוב, כי הוא נראה כמו האבא של היום דוד, כלאוב, כמו האבא, כמו האב, שהוא היה הילד הבן לאביגיל אשת נבל הכרמלי. והשלישי והבן השלישי קראו לו אבשלום בן מאחו. הבן השלישי קראו לו אבשלום, שהוא היה הבן של מאחו בס תלמי מלך גשור. הוא היה הבן של מאחו. מאחו התחתנה עם דוד, ודוד לקח אותה כשהיא הייתה הבת של תלמי המלך, המלך של גשור. ובגלל שדוד לקח אותה, חזל אומרים שבגלל שדוד לקח אותה, והיא הייתה בעצם איש אספס טויר, והוא לקח אותה מהמלחמה, הוא לקח אותה בשבי, היא הייתה בשבי, ואנחנו כבר למדנו שהפרשה של כי אחד ימצא איש, איש שתפס טויר, הוא לא מוצא אותה מהמלחמה, ומי שמתחתן איתה, וזה כתוב ליד הפרשה של בן סורר ומורה, כי יהיה לאיש בן סורר ומורה, ולכן אבשלום בן מאחו אומרים שהוא היה בן סורר ומורה. והרביעי, הבן הרביעי, קראו לו אדוניו. אדוניו הזה היה הבן של חגית. הייתה לו גם אישה שקראו לו חגית. והחמישי, שפטיו בן אביטל. הייתה לו גם אישה שקראו לו אביטל, והיא ילדה לו בן בשם שפטיו. והילד השישי שנולד לו בחברון, ישראום, שישראום נולד שם בחברון, למי? לאגלו, אשת דוד. מי זאת הייתה אגלו? אגלו הייתה מיכל, הבת של שאול, כמו שאנחנו נלמד בהמשך. היא הולידה לו בן בחברון, אחרי זה היא הפסיקה ללדת עוד ילדים, עד שהיא נפטרה, בגלל שהיא אמרה איזה משהו לא טוב לדוד, היא דיברה אליו בצורה לא יפה, כמו שנראה בהמשך, מה היה שם. אז לכן, אבל קראו לה אגלו, למה קראו לה אגלו? כי דוד חיבב אותה, היא הייתה חביבה על דוד, לכן קראו לה אגלו, ונולד לה ילד, שקראו לילד הזה, ישראום. כל הששת הילדים האלו, אלה יולדו לדוד בחברון. והיהי ביועס המלחמו, כמו שאמרנו בתחילת הפרק, והיה ככה כשהמלחמה הייתה בין בית שאול ובין בית דוד. ואבנר, אבנר היה שר צבא של איש בוישס, הבן של שאול. אבנר היה במחנה של שאול, כבר למדנו את זה. ואבנר הזה היה מתחזק בבית שאול. הוא היה, כל הזמן הוא שמר על המלוכה של איש בוישס, הוא כל הזמן חיזק את המלוכה, הוא כל הזמן שמר שאנשים לא יברחו, שיהיה להם טוב שם, הוא שמר כדי לחזק את המלוכה של שאול אצל הבן שלו, איש בוישס. ולשאול פילגש, לשאול כשהוא היה חי, הייתה לו פילגש, אישה בלי חתונה, הוא היה לו אישה,
שקראו לה, שהיא הייתה פילגש, והשם שלה הוא שמו, השם שלה היה רצפו, כמו רצפה, כן? השם שלה היה רצפו, בס איו, היא הייתה הבת של איו, ואיו אומר על אבנר, יום אחד פתאום, אבנר בנר, הגיע אליו איש בוישס, הבן של שאול, והוא אמר לאבנר, והיו אומר אל אבנר, מדוע בו סואל פילגש שווי? למה התחתנת עם הפילגש של אבא שלי? למה היית איתה? בגלל שאתה התחתנת עם הבת, אתה לקחת את הבת של, את הפילגש של אבא שלי, של שאול, ואסור לך, כי אתה בן אדם רגיל, אתה לא מלך, אם מלך התחתן עם פילגש, או מי שהתחתן עם מלך, אישה שמתחתנת עם מלך, אסור לאיש רגיל, אדיו התלקחת אותה, להתחתן איתה, היא רק מתאימה למלך, ואם אתה התחתנת איתה, אתה לקחת אותה, זה סימן, אתה באת אל פילגש שווי, זה סימן שאתה חושב שאתה מלך, אתה כבר מרגיש מלך, ולכן אתה בעצם מורד בי, כי אתה לקחת את פילגש שווי, את רצפו. אבנר כעס, ואיחר לאבנר מאויד על דברי איש בוישס, על הדברים של הבן של שאול, איש בוישס, הוא כעס מאוד, ויאמר והוא אמר, הרויש כלב אנוכי, האם נראה לך שאני ראש של הכלבים של, שומר כלבים של דוד, אשר ליהודו, של שבט יהודה, אני נראה לך איזה שומר כלבים? שאתה מדבר אליי ככה? אתה אומר עליי ככה? היום, אעשה חסד עם בית שאול, עד עכשיו אני עושה כל הזמן חסד עם הבית של שאול אביחו, של שאול אבא שלך, אל אחוב עם האחים שלו, אתה, אל האחים שלו והמשפחה שלו ואל מראהו וכל החברים שלו. ולא ימצי שיחו ביד דוד, אני יכולתי לקחת אותך ולתת אותך לדוד המלך שירוג אותך. אני לא הסגרתי אותך ביד דוד. ותפקוד אולי, אבוינו אישו היום, ואתה בא אליי ואתה מאשים אותי שאני לקחתי את הפילגש כי אני רוצה למרוד בך? ככה אתה אומר? כה יעשה אלוהים. אבנר אומר עכשיו משהו מאוד קשה, הוא נשבע. הוא אמר, ככה השם יעניש אותי. כה יעשה אלוהים לאבנר. ככה השם יעשה, יעניש את אבנר, אני נשבע. וכה יוסיף לו, וככה הוא יוסיף לו עונש, אם אני לא יעשה את מה שעכשיו אני אגיד. אתה תראה עכשיו מה אני הולך להגיד. כי כאשר נשבע השם לדוד, כמו שהשם נשבע לדוד, שהוא הולך להיות המלך, כי חיין נעשה לוי. עד עכשיו אני עזרתי לך, עכשיו אני אתחיל לעזור לו, כי אתה אומר לי שאני מורד. להעביר הממלכו מבית שאול. אני הולך להעביר את הממלכה מהבית של שאול. אני הולך לשכנע את כולם לעבור ממך, ולהוקים את כיסא דוד על ישראל. ואני הולך להקים את דוד למלך. הכיסא שלו אני אקים את זה על כל עם ישראל ועל יהודו, ועל גם על שבט יהודה, מדון ועד באר שבע. כל ארץ ישראל, מדן עד באר שבע. בגלל שדיברת עליי ככה וכבר נשבעתי. איש בוישס שמע את הדברים האלה, הוא ראה שהוא גם נשבע, הוא לא יכול להתחרט, ולא יכול עויד להושיב את אבנר דובו מאיר אוי סוי. איש בוישס לא יכל לענות לו שום דבר את אבנר מרוב פחד ממנו. אבנר היה גיבור. וישלח אבנר מלוכים אל דוד תחתוב, אבנר שלח שליחים לדוד תחתוב מאיפה שהוא עמד לאמוי, והוא אמר לו, הוא שלח שליחים להגיד לדוד, למי ארץ? הרי הקודש ברוך הוא, למי שייך כל הארץ, כל העולם? הכל שייך להשם, למי ארץ לאמוי? הרי אתה יודע שהקודש ברוך הוא ברא את כל העולם, הכל שייך לו, קורסו בריסרו איתי, כדאי לך לקרות ברית איתי, תעשה איתי ברית, תעשה איתי הסכם, והנה יודי מוך, מי עכשיו, אני מבטיח שמי, הנה, היד שלי מי עכשיו יהיה איתך, לעושי ואילך רועס כל ישראל, אני הולך להביא אליך, לסובב אליך, את כל עם ישראל אני אביא לך. אני רוצה לעשות איתך ברית, שאני מביא לך את כל עם ישראל, ואתה תהיה המלך, אני אמליך אותך על כולם. ויאמר, דוד אמר, טוב, אין בעיה, אתה רוצה להפוך אותי למלך? אין לי בעיה. אני אכרויס איתך בריס, אני אעשה איתך הסכם, אין בעיה. אך דובור אחד אנוכי שואל מאיתכו לאמור. אבל דבר אחד אני רוצה לבקש ממך, ואני אומר לך, לא יסירס פוני, אתה לא תראה את הפנים שלי, כך הוא אמר לשליחים להגיד לאבנר,
כי אם לפני אביחו אס מיכל בס שאול, אתה לא תראה את הפנים שלי בגלל שאתה שר הצבא של שאול, ולכן אתה צריך להביא לי, אתה לא תוכל לראות את הפנים שלי, עד שתביא אליי את מיכל, הבת של שאול, בבוא יכול לראות איזה ספונוי, כשאתה תבוא לראות את הפנים שלי. אם אתה רוצה לראות את הפנים שלי, קודם כל אתה לא יכול לראות את הפנים שלי, עד, אתה לא יכול לבוא לפה עד, שתביא לי את מיכל, הבת של שאול. וישלח דוד מלוכים, דוד אמר, חוץ ממנו, יש פה איש בוישס, בן שאול, הוא הבן של שאול, הוא הגיס, הוא אח של מיכל, כי גם היא הבת של שאול, אז הוא אח שלה. הוא גם בן של שאול, והיא הבת של שאול. אז דוד שלח שליחים גם לאיש בוישס, למואב, והוא אמר לו, תנו אס אשתי, תחזיר לי בחזרה את אשתי בבקשה אס מיכל, את אשתי את מיכל, תביא לי את אשתי מהר, אשר הרסתי לי, ששאול הביא לי, אני התרסתי איתה, שאול הביא לי אותה, במאו אור, אני קניתי אותה במאו אור לא אס פלישתים, אני הרגתי 100 פלישתים שהוא ביקש, שאול ביקש אני ארוג 100 פלישתים, ואם אני ארוג 100 פלישתים אז הוא יביא לי את הבת שלו מיכל, ואני הרגתי 100 פלישתים, אז בבקשה, עכשיו תביא לי את האישה הזאת שאני הרסתי אותה ב-100 אורלות פלישתים. וישלח איש בוישס, איש בוישס ישר שלח, דוד רוצה, הוא צודק, מגיע לו. ויקוחהו מאים איש, דוד לקח את, איש בוישס לקח את מיכל מאיש, איש היה פלטי בן לאיש, קראו לו מאים פלטי בן לאיש, שאול המלך הלך, הוא החליט, שאול המלך חשב שדוד הביא לו 100 עורלות פלישתים, זה לא מספיק בשביל להתחתן עם המלך, לכן שאול חשב שזה שדוד התחתן עם מיכל, זה לא נקרא חתונה אמיתית, וזה לא תופס, זה לא נקרא חתונה אמיתית, ולכן הוא לא יכול להיות בעלה של הבת שלו, ולכן שאול הלך ונתן אותה, הוא עשה דבר אסור, הוא נתן אותה, את הבת שלו, לפלטי בן לאיש, שפלטיאל בן לאיש, שהוא התחתן איתה. אבל תדעו לכם שפלטיאל בן לאיש היה צדיק מאוד מאוד גדול, כמו שאנחנו נראה בהמשך. פלטיאל בן לאיש היה כזה צדיק, הוא הבין שזה לא פשוט, דוד הוא לא סתם בן אדם, דוד הוא צדיק, ודוד התחתן איתה, ולכן אסור לו להתחתן איתה. שאול עושה פה טעות, שאול הרי היה בתקופה שהיה תקופה קשה, ושאול חשב, והוא חשש, פלטיאל בן לאיש חשש לפי ההלכה למה שדוד אומר, אולי דוד כן התחתן איתה, ואז אסור לו להתחתן איתה, דוד לא הביא לגט, ולכן פלטיאל בן לאיש הצדיק, הוא לא התנהג איתה כמו בעל בכלל, הוא אפילו שהיה באותו בית, הוא לא התנהג איתה כמו בעל, כלום, לא נולד להם שום ילדים, הוא אפילו לא התחתן איתה. הוא רק היה בבית שם ששאול אמר לו, הוא לא רצה לפגוע בשאול. איזה צדיק, ככה הוא היה איתו כל השנים בבית, וניסיון, זה מאוד קשה להיות עם אישה שהוא לא יכול להתחתן איתה, כי זה לא שאלה. ככה היה כזה צדיק, כמו שנראה בהמשך. ועכשיו איש בוישס לוקח את מיכל מהבית שלו, מפלטיאל בן לאיש, וילך איתו אישו, פלטיאל בן לאיש הבעל שלה, שהוא לא היה בעל באמת, הוא היה איתה באותו בית שאול נתן, או לא יחו בוחוי, הוא הלך איתה ביחד עם מיכל, כדי להחזיר אותה לדוד, וכל הדרך הוא הלך ובכה אחריה, למה הוא בוכה? עכשיו אתה יכול להתחתן, למה אתה בוכה? אומרים חזל, איזה צדיק הפלטיאל בן לאיש, הוא בוכה שעכשיו לא יהיה לו את המצווה הגדולה של הניסיון, שכל הזמן אני נזהר, אני לא מתחתן איתה כי אסור לי, עד עכשיו היה לי כזה מצווה עם הקדוש ברוך הוא שהייתי כזה איש טוב, עכשיו פתאום אין לי את הניסיון הזה, איזה צדיק, הוא רוצה לסבול, הוא רוצה להיות בבית עם אישה שהוא לא יכול להתחתן איתה ולא לגוע בה, ולא להתקרב אליה, לא להיות בעלה, הוא נהנה מהניסיון, הוא נהנה מהמצווה הגדולה שהשם אוהב אותו בגלל זה, ולכן הוא הלך ובכה, והוא הגיע, הוא הלך אחריה עד בחורים, עד מקום שקראו לזה בחורים בגללו, בגלל שהם היו כאלה צדיקים, הוא ומיכל, הם היו כאלה טובים שהם התנהגו כמו בחורים כשלא התחתנו. הם היו באותו בית ולא התחתנו ולא התקרבו אחד לשני. ויאמר אלוהו אבנר, אבנר אמר לו עד שהוא הגיע לבחורים, למקום שקראו לזה בחורים, ומאותו מקום אבנר אמר לו, לך, שוב, אתה יכול לחזור הביתה, וישוב פלטיאל בן לאיש, הלך חזר הביתה. ודבר אבנר היו עם זקני ישראל. עכשיו אבנר הולך לשכנע את כל עם ישראל שהם יעברו לדוד, שהם יעזבו את איש בוישס והם יעברו לדוד. ואבנר עשה להם את זה ככה,
ועכשיו הוא דבר אבנר או יואים זקני ישראל, אבנר הלך לחשובי ישראל למויר והוא אמר להם, אתם זוכרים? גם תמויל, גם שלשום, גם אתמול, גם שלשום, תמיד הייתם מבקשים את דוד, כי שאתם ראיתם שדוד מנצח את המלחמות, כולם דיברו, איקו דוד, איקו שאול באלופוב, ודוד עיקר רבבות, אז תמיד רציתם שדוד יהיה למלך עליכם, נכון? אתם הרי תמיד רציתם, גם אתמול, גם שלשום, רציתם, שרציתם מאוד מאוד שדוד יהיה עליכם מלך. ואתו עכשיו, זה ההזדמנות, עכשיו זה הזמן, עשו, אפשר לעשות את זה, כי השם אמר אל דוד למוהר, השם אמר אל דוד, והוא אמר לו, הוא משך אותו למלך, ביד דוד עבדי, השם אמר לדוד, שביד של דוד עבדי או אישי עמי ישראל, אני אושיע את עם של ישראל מיד פלישתים ומיד כל אויביהם, ולכן בואו נעשה אותו למלך. וידבר גם אבנר באוזני בנימין, אבנר גם הלך לשבט בנימין, שם היו השבט של שאול, השבט של איש בוישס, הוא שכנע גם אותם, והילך גם אבנר לדבר באוזני דוד בחברוין, אבנר גם הלך לדוד בחברוין, אחרי שהוא קיבל בחזרה את מיכל, אס כל אשר טוב בעיני ישראל, אבנר אמר לו, כל עם ישראל הם מוכנים להפוך אותך למלך, ובעיני כל בייס בנימין, אפילו שבט בנימין, מוכנים להפוך אותך למלך, כולם מוכנים שאתה תהיה המלך. ויובו אבנר אל דוד בחברוין, אבנר הגיע לדוד בחברוין, ואיתו 20 אנשים, איתו היו 20 אנשים חשובים, ויעז דוד לאבנר ולאנשים אשר איתו משתה, דוד עשה לאנשים ולאבנר, הוא עשה להם משתה סעודה, ויאמר אבנר אל דוד, אחרי המשתה, אבנר אמר לדוד והוא אמר, או קומו ואיליכו, אני רוצה לקום וללכת, כי אני רוצה עכשיו להמליך אותך מאוד מאוד על כולם, אליכו אני רוצה ללכת והגבצו אל אדוני המלך, אני רוצה לאסוף אל אדוני המלך את כל ישראל, אני רוצה לאסוף עכשיו את כל ישראל בשבילך אליך, כולם יהיו איתך ויחרסו איתך בריס, כולם יחרטו איתך הסכם ברית ומולך טוב, אתה תהיה המלך בכל אשר תאה ונפשך, אתה תוכל לעשות מה שאתה רוצה, אתה תוכל להיות מלך בכל הארץ. ובאמת וישלח דוד אבנר, דוד לא עשה לו כלום, וילך בשלום דוד נתן, אפילו שאבנר היה בעצם האויב שלו, שהוא היה מהקבוצה של שאול, דוד שלח אותו ושחרר אותו וילך בשלום והוא הלך. ובאותו זמן שאבנר הלך, והנה אבני עבדי דוד, העבדים של דוד, החיילים של דוד, ויואב והשר צבא של דוד, בו מהגדוד, הם חזרו ממלחמה עם פלישתים, ושולול רוב עמם, הם לקחו איתם הרבה הרבה שלל, הם הביאו איתם הרבה שלל שהם לקחו מהפלישתים. ואבנר איננו עם דוד בחברוין, אבנר כבר לא נמצא עם דוד בחברוין, כי שילחוי וילך בשלום, כי דוד שלח אותו, הוא כבר הלך, והוא הלך בשלום, והכל בסדר. ויויו וכל הצבא אשר איתו, יויו ביחד עם כל הצבא שאיתו, בואו, הם הגיעו לחברוין, ויגידו ליויו ולמויר, אמרו ליויו, אתה יודע? בוא אבנר בנר אל המלך. אבנר בנר הגיע למלך, והמלך לא עשה לו כלום. הוא הרג את אח שלך הסואל, והמלך לא עשה לו כלום, וישלחהו וילך בשלום, והמלך שלח אותו בשלום, דוד המלך. ויוב ויואב אל המלך, יואב מאוד כעס על אבנר, למה הוא הרג את אח שלו הסואל, ואבנר, יואב הגיע למלך, ויאמר והוא אמר למלך, מה עשיסו? מה עשית אדוני המלך? הנה בוא אבנר אליך, אבנר בא לפה, יכולת להרוג אותו, לא מוזה שילחת, לא מוזה שילחתוי, וילך הולך, למה שילחת אותו? למה נתת לו ללכת? היית יכול להרוג אותו. ואם אתה חושב שאבנר הולך לעשות אותך הסכם, הוא עושה את זה להפוך אותך למלך, יודעתו את אבנר בנר, אתה יודע, אתה מכיר הרי את אבנר בנר, כי לפתו יסחו בו, הוא בא רק לפתות אותך, לשקר לך, ולא דעס את מויצו אחור, הוא בא פה לרגל, הוא רצה לדעת איפה אתה הולך, מויצה אחור, איפה אתה יוצא, ומבויחו, מאיפה אתה בא בתוך הבית פה, הוא רוצה לדעת הכל, ולא יודע עשה את כל השאתה רוצה, הוא רוצה לעקוב אחריך, והוא רוצה באמת להרוג אותך. דוד לא ענה לו כלום, ממה שאנחנו רואים כאן, ויואב יצא מדוד, אחרי שהוא אמר לו את הדברים האלה, וייצא יואב מעם דוד, דוד, יואב יצא, והוא כעס מאוד על אבנר, הוא גואל אדם, כי אבנר הרג את אח שלו, הסואל, יויוב שלח, הוא יצא מדוד, הוא שלח שליחים אחרי אבנר, בלי רשות של דוד. הוא לא שאל את דוד שהוא עושה את זה. הוא שלח שליחים אחרי אבנר, תכו תקראו לו בחזרה, וישיבו איסוי מבויר אסירו. אבנר הגיע עד למקום שקראו לזה בויר אסירו, ודוד לא יודע. דוד לא ידע שיויוב ביקש מאבנר לחזור.
ויושב אבנר חברוין, אבנר חשב שדוד שכח להגיד לו משהו, ויואב רוצה להגיד לו משהו בשם דוד, אז אבנר חזר בחזרה לחברוין, ויתהו יואב, יואב קרא לו אל תוך השער, הוא קרא לו בחלל של השער, היה שם כזה חלל, ויואב קרא לו שם בפנים, כאילו לדבר איתו בשלי, הוא רוצה לדבר אליו דברים שחשובים מאוד מאוד, כאילו שהוא רוצה להגיד לו דברים שכאילו לא אמרו לו משהו חשוב, ויקהו שם, כשאבנר נכנס שם, ויקהו שם החוימש, אבנר היכה אותו עם החרב בחוימש בדופן החמישי, ששם המרה והכבד נמצאים ושם מתים מיד, ויומוס, ומיד אבנר מת, אבנר הגיבור מת בדם הסואל אוכיב, הוא מת בדם בגלל זה שהוא הרג את הסואל, יויוב הרג אותו. וואי, שמעתם מה קרה ילדים? הרגו את אבנר. יויוב עשר צבא של דוד הרג את אבנר. וישמע דוד מאחרי כן, אחרי הדבר הזה דוד שמע מה קרה, שיויוב קרא לו בלי רשות והרג אותו, ויומר דוד אמר מיד, נוקי או נויחי, אני נקי, ממש לא ידעתי, לא רציתי בכלל שהוא ירוג אותו, לא נתתי לו רשות, הוא ממלכתי, גם אני נקי מעבירה, וגם ממלכתי, גם הממלכה שלי נקי מעבירה, מאים, אדוינוי, אני נקי מהקודש ברוך הוא, מעבירה, אדוילום לעולם ועד, מדמי אבנר בנר, מאדם של אבנר בנר, אני לא עשיתי לו שום דבר, וגם לא הרשיתי לעשות לו, ועכשיו דוד רצה להראות לכל עם ישראל, שהוא באמת לא עשה את זה, שהוא באמת לא קשור לזה, שיואב עשה את זה בלי רשות, שיואב לא ביקש, זה לא היה בשליחותו. אז דוד התחיל לקלל, הוא קילל את יואב, והוא אמר ככה, יחולו על ראש יואב, הכללות האלה שאני עכשיו הולך להגיד, יחולו על הראש של יואב, ואל כל בית סביב, ועל כל המשפחה של אבא שלו, ואלי קורס מבייס יואב, ושלא ייפסק מהבית של יואב, מהמשפחה שלו, תמיד יהיו זוב ומצוירו, כל מיני זווים ומצוראים, מחזיק בפלך, אנשים נכים שצריכים להחזיק כל הזמן על משנת, כולם יצטרכו להחזיק על משנת, ונויפיל בחורב, ואנשים שיפלו בחרב וימותו, וחסר לחם ועניים מרודים, שלא יהיה להם לחם לאכול, שיהיה להם כאלה כולם, בגלל שהוא עשה את הדבר הזה. דוד רצה להראות לעם שהוא מאוד כועס על מה שקרה פה. ויויוב ואבישי אוכיב, יויוב ביחד עם אח שלו אבישי, הורגו לאבנר, הם הרגו את אבנר על אשר מיסס הסואל, הם עשו את זה בתור גואלי אדם, הם היו גואל אדם, כי הם מאוד מאוד כעסו על מה שהוא הרג את אח שלהם הסואל, אחי הם, בגיבוין, שהוא הרג, אבנר הרג את אח שלהם בגיבוין במלחמו, במלחמה. ויאמר דוד אל יויוב, דוד אמר ליויוב ואל קולום ואל כולם, והוא אמר להם עוד הפעם, דוד עשה עוד סימן שהוא לא קשור לזה, והוא אמר לכולם, לכל עם אשר איתוי, לכל העם יחד עם יויוב, קראו בגדיכם, תקראו את הבגדים שלכם, וחיגרו סכים, שימו על עצמכם סכים, וסיבדו ותעשו הספד לפני אבנר, תעשו הספד על אבנר, והמלך דוד הולך אחרי אמיתו, זה לא היה מתאים שמלך הולך אחרי אמיתה, אבל כאן דוד עשה את זה כדי להראות לכולם שהוא לא קשור לדבר הזה. ויקברו את אבנר בחברוין, קברו את אבנר בחברוין, ויסו המלך אסקוילוי, והמלך הרים את הקול שלו דוד, והוא בכה על קבר אבנר, והוא בכה על הקבר של אבנר, ויבכו כל העם, וכל העם בכה. ויקונן המלך אל אבנר, ודוד התחיל להגיד קינה על אבנר, ויאמר, אקמויס נובול יומוס אבנר? האם אבנר ימות, הגיע לו למות ככה, כמו איזה אחד שהורגים אותו ככה, סתם כמו איזה מת נבל, סתם בן אדם? יותחו לא יסו רויס, ורגליכו לא ילנו חשתיים, הידיים שלך לא היו קשורות, והרגליים שלך לא היו עם, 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 עם הזיקים, נחושתיים, וגושו. אז איך, כנפוי לפני, איך אתה לא הצלחת להגן על עצמך? הרי לא היית קשור, הרגליים שלך לא היו קשורות, איך נתת ליואב להרוג אותך? איך יויוב הצליח להרוג אותך, הרי אתה, הידיים שלך לא היו קשורות. כנפוי לפני בני אבלו נופלתו. אתה נפלת כמו שאחד שנופל לפני סתם אנשים פשוטים. בני אבלה, אנשים שעושים עבירות. ויוסיפו כל העם לבכות סולוב. העם המשיך לבכות, הוסיפו עוד לבכות על אבנר. ויובוי כל העם לעברו איסס דוד. כל העם הגיע לעברו, לתת עברה, אוכל לדוד, לאכול משהו. לעברו איסס דוד לחם, באויד היום. הם רצו להביא לו מיד אחרי הלוויה. הם רצו להביא לדוד משהו לאכול לחם. באויד היום, לפני השקיעה.
וישוב דוד לאמור, דוד נשבע והוא אמר, כה יעשה לי אלוהים, השם יעניש אותי, וכה יוסיף, הוא יוסיף להעניש אותי, כי אם אני לא אעשה, אם אני אוכל עכשיו, כי אם לפני בוי השמש אתם לחם, לפני השקיעה אני לא רוצה לטום לחם או כל מאומו, אני לא רוצה לטום כלום עד השקיעה. דוד עשה פה עוד סימן שהוא לא קשור לדבר הזה, הוא רצה לראות לכולם שהוא לא קשור למוות של אבנר. וכל העם הכירו, וכל העם הכירו, הם הבינו, הם ראו, הם הכירו, והיטב בעיניהם, הם הכירו שדוד המלך צודק, שהוא באמת לא הרג את אבנר, שזה לא היה בשליחות, יואב עשה את זה בלי רשות, והיטב בעיניהם, וזה עשה להם טוב, ככל אשר עשה המלך, הם מאוד עשה להם טוב מה שהמלך עשה, את כל הדברים האלה שהמלך עשה פה, בעיני כל העם טוב, כל העם ממש נהנו, היה טוב להם שדוד המלך עושה את הדבר הזה, כדי לנקות את עצמו, מלהרוג את אבנר. וידעו כל העם וכל ישראל ביום ההוא, כל העם ידעו, עכשיו הם ממש ראו והבינו וידעו, הם כבר ידעו את זה ביום ההוא, כי לא יסום מהמלך, שלא היה הוראה מהמלך להומיס את אבנר בנר, לא היה הוראה מהמלך להרוג את אבנר בנר. ויאמר המלך אל עבדיו, המלך אמר לעבדים שלו עוד משהו, תדעו לכם, הלא יסעידו, תדעו לכם אתם, כי שר וגדול נופל היום, נפל היום שר ואיש גדול בישראל נפל היום. ואנוכי היום רך ומשוח. אני היום רך, אני כל כך רך בהתנהגות שלי, אני לא יכול, אני בלי כוחות. ומשוח מלך, וכבר משכו אותי למלך, וכבר עשו אותי למלך. והאנשים האלה בני צרויו, והאנשים האלה בנים של צרויו קושים ממני, הם יותר קשים ממני. ולכן אני לא מעניש אותם. ישלם השם, השם משלם להם על מה שהם עשו, לאויסי אורו כרו עשוי. אני כבר רך, אני לא רוצה להעניש אותם כבר, אני לא מעניש אותם. שהשם ישלם להם למי שעושה רע כרו עשוי, למי שעושה רע, השם ישלם לו כמו הרע שהוא עשה. זה מה שדוד אמר, וככה הוא קילל עוד את יויוב בן צרויו על מה שהם הרגו. ילדים יקרים, עכשיו יש מישהו, דוד נהיה מלך. עד כאן פרק ג', דוד נהיה מלך, והרגו את אבנר. עכשיו מה קורה עם הבן של שאול? מה נהיה איתו? הוא נשאר מלך? מה קורה איתו בינתיים? מה קורה עכשיו? אתם רוצים לדעת מה קרה איתו? בעזרת השם, בפרק ד', שמואל בייז, נלמד מה קרה עם איש בוישס, הבן של שאול.